תעשי מכאן, כתבה ריקי זקן. כשאימא אומרת לי, בוא, הולכים. ואבא מאיץ, קדימה, זזים. אני מבין שהגיע הזמן. המזוודות יושבות ליד הדלת. אנחנו יוצאים, אמא נועלת. רק הזיכרונות לא ננעלים, הם יושבים בליבי לתמיד. קצת קשה ללכת, קצת קשה לעזוב. אני סומך על הוריי שהם עושים את הדבר הנכון, ויהיה לנו טוב. מבטיח, יום אחד אחזור. העץ ששתלנו יניב פירותיו, התחלפו עונות השנה, כאן, גם שם. כעת מחכה לנו ארץ רחוקה, בבטן לפנימה מעט שערה. מבטיח, לא אשכח את הזיכרונות בליבי אקח, לארץ הרחוקה, לארץ הרחוקה. כי הזיכרונות לא ננעלים, הם יושבים בלב לתמיד.